רעיון קצר על פרשס השבוע כמו כל שבוע ושבוע, יותר משנה מאז תחילת מגפת הקורונה. בפרשס שלח אנחנו קוראים בתחילת הפרשה על הפרשייה הקשה של חטא המרגלים. המרגלים שהוציאו דיבס או רצרו נענשו, לא רק הם, כל הדור כולו. עונש קשה ביותר. ופגריכם אתם יפלו במדבר הזה, ובניכם יהיו רואים במדבר ארבעים שנה. במספר היומים, אשר תרתם את האורץ ארבעים יום, יום לשונו, יום לשונו, תשאו את עוונותיכם. ארבעים שנה, וידעתם את תנועותי. והשאלה נשאלת, יום לשונו, יום לשונו, וכי חטאו ארבעים יום, לכל חטאו עשר דקות. מה חטאם ומה פשעם? חזרו מנטור את הארץ והוציאו דיבוסו רו. כמה חביבה ארץ ישראל לפני המקום. אבל מה חטאם כאשר ניסו להני את עם ישראל מלכנץ לאורץ הטוב ושבטיח להם הקודש ברוך הוא? אז כמה זמן לקח להם להוציא את דיבס האורץ רו? 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות. למה 40 שנה במדבר יום לשונו, יום לשונו? ליבי יום אלי. חזל אומרים בברוכס נון היי, אין מראים לו לאדם אלא מהירורי ליבו. אדם רואה את אשר הוא חפץ לראות. אדם לא רואה לא רק בעיני הבשר שלו, בעיני הלב, בעיני הנפש. ובדרך כלל, אנשים רואים את מה שהם רוצים לראות. אמרתי פעם, אתה יכול ללמוד יותר על אדם ממה שהוא מספר על אחרים, ממה שאתה יכול ללמוד על אדם ממה שאחרים מספרים עליו. אנשים טובים רואים בטובתם של הבריות. אנשים רעים הם צרי עין, ותמיד יראו את גנותם של הבריות. זאת המציאות, וכל מי שעבר ופסע במשעולי החיים מכיר את הדברים, מכיר את התופעה. הלשון בלמדרש של המדרש הוא תרתם בגנוס הארץ. לא רק דיברתם בגנוס הארץ, תרתם בגנוס הארץ. במספר היום מה שתרתם את האורץ, הם חטאו 40 יום. איך יכולתם לראות רע כאשר הקודש ברוך הוא הבטיח להביא אותנו אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, ארץ זבת חלב ודבש? הקודש ברוך הבטיח לבתינו ארץ טובה ורחובה. איך יכולתם לראות אחרת? שמעתי פעם פירוש נפלא, הערה נפלאה. סכת תומד אפלמד באיזה שריחות גדולה, סיפור של אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מקדון היה גדול המצביעים הכובשים היווניים, אלכסנדר ממקדוניה. והוא כבש ארצות רבות, היה גיבור יווני. בתומד למד בייס מסופר, שבמסגרת הכיבושים שלו הגיע למחוז הדקולנש באפריקה. איך הוא הגיע לאפריקה? הוא התייעץ עם חכם מישראל, אני רוצה להגיע לאפריקה. אמרו לך, חכמים, אתה לא יכול. כי בין יוון לאפריקה יש רכס הרים גדולה, לא תוכל לעבור, יערות והרים. אמר להם אלכסנדר, לא שאלתי אתכם אם אני אוכל או לא, שאלתי אתכם איך אני הולך לכבוש את אפריקה. איך? אם זה המצב, נתנו לו עצות. תביא חמורים מלוב, הם חמורים חזקים במיוחד, ותיקח המון חבל. בכל מקום שאתה הולך, תקשור חבלים. כדי שתמצא את הדרך בחזרה ולא תטעה במדבר וביער. כך הוא עשה. מסופר שהוא הגיע למחוז הדקולנש, מחוז שכולם נשים. לא יכול להבין איך יכול להיות כולם נשים, אז איך הביאו ילדים לעולם?
כנראה שהכוונה, ההנהגה הייתה הנהגה של נשים. נשים הנהיגו את המדינה. ואלכסנדר רצה לכבוש את הארץ, להילחם בהם. הנשים שלחו מסר לאלכסנדר. מה שיקרה, אתה תצא עם בושות. אם אתה תנצח, יאמרו, אלכסנדר הגיבור הגדול נלחם בנשים חלשות. אם אנחנו ננצח, הביזיון יהיה גדול הרבה יותר. שהנשים ניצחו את אלכסנדר. ולכן, אם יש לך תביעות, בוא נדבר. בשביל מה לשפוך דם? נשב מסביב לשולחן. הסכים. הזמין אותו לסעודה הגדולה. ובמקום מושבו שמו כיכר גדול, לא של לחם, אלא של זהב. אלכסנדר רוצה לאכול, הוא לוקח את הסכין, הוא רואה זהב. הוא כעס. וכי יש לי שיני ברזל, אתם אוכלים זהב, איפה הלחם? אמרו לו האנשים, חשבנו שאתה אוכל זהב, כי באפריקה יש הרבה מרבצי זהב. אין לנו הרבה חיטה. חיטה גדלה באירופה. מי שבא לאפריקה בא לחפש זהב, בא לחפש כסף. הוא לא בא לחפש תבואה וחיטה וסעורה. את זה יש באירופה. מה אתה עושה אצלנו? חוכמה גדולה. אלכסנדר הקנוע נפרד מהאנשים של אותו מחוז. וכשיצא את העיר, הוא כתב שער גדול. אנו אלכסנדר שתיה הביסי כל יומיה, שותה הייתי כל ימי. עד שבאתי למחוז הזה ויליפס עצם מנשיה, למדתי עם החוכמתם של הנשים. סיפור מדהים. ואז חזל ממשיכים לספר, אלכסנדר חוזר כלעומת שבא, שם את פעניו, פעמיו, חזרה לאירופה. ובאמצע היער הוא מרגיש ריח גן עדן. הוא הולך בעקבות הריח, והוא מגיע לשער גדול, שערי גן עדן. דופק בדלת. שואלים מעבר השני של הדלת, מי שם? אלכסנדר הגדול, אלכסנדר ממקדוניה. אמרו לו מעבר הדלת, לא מוכר, אנחנו לא מכירים אותך, לך הלאה. כאן נכנסים רק צדיקים. הוא מתחנן. אלכסנדר לא היה רגיל שמסרבים לפתוח לו דלת, זה אף פעם לא קרה לו. אבל בגן עדן לא מתפעלים אלכסנדר הגיבור. אמרו לו, לך הלאה. כאן אין מקום רק לצדיקים. הוא התחנן, תביאו לי מזכרת, שאני אוכל להראות ביוון שהייתי בשערי גן עדן. תביאו לי איזושהי מזכרת. פתחו את הדלת, טיפה, שלא יוכל להיכנס, שמה לו גלגולת של מת ליד רגליו. הוא מנסה להרים את הגלגולת, לא יכול להרים אותו. הגלגולת כל כך כבדה, והוא צועק מעבר לדלת, מה זה? אני גיבור חייל, אני יכול להרים כל דבר, אני לא מצליח להרים את הגלגולת. אמרו לו, זה גלגולת של אדם שמת וחצי תאוותיו בידו. זה גורלו של אדם בעל תאווה. אלכסנדר לוקח את הגלגולת אחרי שהטיפו לו מוסר, חוזה ליוון. שאלה נשאלת, אלכסנדר חוזה בדיוק בתור ברך שבא. כך יעצו לו חכמים, לקשור חבלים. אז איך יכול להיות שבדרך לאפריקה הוא לא הריח גן עדן, ורק בדרך חזור פתאום הוא מריח ריח גן עדן? תשובה מאוד פשוטה. האלכסנדר שחוזר מאפריקה זה לא אותו אלכסנדר שהולך לאפריקה. אלכסנדר שהולך לאפריקה, מה שיש בנשור זה רק תאוות כיבוש ורצח. מה שיש בליבו זה דם ואש ותמרות עשן. אדם כזה לא מסוגל להריח ריח גן עדן. גן עדן ממנו והלאה. אלכסנדר שחוזר מאפריקה, אחרי שהוא כתב את השער גדול, שותה הייתי כל ימי. למדתי עם החוכמתם של אנשים. אלכסנדר שחוזר הביתה לאירופה הוא אלכסנדר אחר. אותו אלכסנדר, השני, מסוגל להריח ריח גן עדן. כי אדם רואה מה שבנפשו, הוא רואה מה שהוא רוצה לראות. פילוסוף גרמני מאוד מפורסם, לא רוצה להזכיר את שמו במקום קדוש. הוא לא זכאי לכך, לא ראוי לכך.
אבל מי שמכיר קצת את תולדות הפילוסופיה המודרנית, יודע במי מדובר. פילוסוף גרמני מאוד מפורסם, שהנאצים ביססו את הפילוסופיה הארורה והמרושעת שלהם על ההגיגים שלו. והוא אמר, מהו הצדק האולטימטיבי? איך מגדירים את הצדק? אמר אותו פילוסוף, הצדק הטבעי הוא הצדק האנושי. כאשר אנחנו מתבוננים בעולם החי, מה החוק היסודי של עולם החי? החזק טורף את החלש, הגדול ניזון מהקטן, האריות והנמרים טורפים והורגים, כך הם חיים. אומר אותו רשע מעוות, זה גם הצדק האנושי. אין מקום לחמלה. הצדק הוא כל דאלים גבר. עמים חזקים אמורים לגבור על עמים חלשים. הגדול הורג את הקטן, הגיבור מכניע את החלש. זה הצדק הטבעי. אפרה לפומי. אבל הוא אמר, צריך להתבונן בטבע. יש עוד אדם שאמר שצריך להתבונן בטבע וללמוד מן הטבע כיצד לנהוג. והפילוסוף הגרמני צדק. כי כך אומר האמור הגדול והקדוש רבי יוחנן. בערבין דף קוף עמוד בייס. מה ידחסים אלפיינו מבהמס ארץ? ומעוף שמיים יחכמני. אלא מולה לא נלטור היינו לומדים צניות מחתול דרך ארץ מתענגול. גזל מנמלה. רבי יוחנן גם הוא מתבונן בטבע. מה הוא רואה? צניוס, דרך ארץ, זהירות מגזלה. שני אנשים מתבוננים באותה מערכת, באותו עולם. כל אחד רואה משהו אחר. רבי יוחנן בצדקו סוי, בתוהרו, בקידושו סוי, הוא רואה חמלה, דרך ארץ, צניוס, ואותו רשע. כאשר בליבו אין כאן אלא כיבוש ושררה וכוח ורצח, זה מה שהוא אומר, רואה בטבע. ולכן המרגלים חתו לו 10 דקות. תרתם בגנוס האורץ. אילו היה לכם לב טהור ונפש מטוהרה, לא ייתכן שלא הייתם רואים בטוב הארץ. הקודש ברוך הוא הבטיח שהיא ארץ טובה. ולכן החטא אכן היה 40 יום. וכך גם העונש, יום ראשונו, יום לשונו. תיסו את אבוי נסיכם על בו משונו. מה שצריך ללמוד מכאן, לראות תמיד בטובה של ארץ ישראל, בטובם של בני ישראל. וכפי שכתב רבן המלך מלז'נסק בתפילתו הידועה, שנראה כל אחד מלז חברינו ולא חסרונם. גוד שבס לכולם.